אני שמחה לארח את עידית תמיר בשרשרת מנהיגות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. עידית היא מטפלת, היא כתבה ספר, היא מובילה קהילת נשים שנקראת הנקודה הוורודה, והיא מנהיגה אותנטית. אז עם הפתיחה הזאת, עידית, ספרי קצת על עצמך. אוקיי, אז בואו נתחיל כאילו באותנטיות ובמקום הזה של באמת, יש משהו במנהיגות, ובשאלה הזאת, האם אני מנהיגה, את יודעת, לפעמים אני מנהיגה ולפעמים פחות מנהיגה, אוקיי? מה שנקרא, אני בן אדם, עם חוזקות, עם חולשות, עם יתרונות, עם חסרונות, ואני חושבת שהדבר שלמדתי עם השנים, זה לקחת את הדבר העגול שאני, אוקיי? הדמות העגולה שאני, ולהבין שעם זה באתי לעולם, וזה מה שאני רוצה להעביר בעולם, אוקיי? ואני חושבת שאם אני צריכה רגע להגדיר את עצמי, מה שנקרא, אם אנחנו נפגשות במעלית, מה שנקרא, ולא בערוץ הפודקאסט הזה, אז אני חושבת שאני נמצאת היום במקום, באלמנט שלי, שבו קיבלתי את הזכות, ממש אני בן אדם, עוד פעם, אני לא מגדירה את עצמי כרוחנית, אבל אני ממש מרגישה שזה איזושהי מתנה שקיבלתי, שיש לי זכות לגעת לאנשים בתוך ציפור הנפש שלהם. הם מאפשרים לי, אוקיי? הם מאפשרים לי לגעת להם בציפור הנפש, ולעשות שם איזושהי עבודה של חיזוק פנימי. של חיזוק פנימי, והחיזוק הפנימי הזה בעצם מוביל אותנו למה שאת קוראת, כאילו במילים שלך, מנהיגות. אוקיי? כי ברגע שהפנים שלי חזק, יציב, יודע מי הוא, נמצא בסנטר שלו, מדויק, אני לוקחת אחריות על החיים שלי. אני לא נותנת להם, עוד פעם, הם מובילים אותי, כי החיים, את יודעת, החיים הם חזקים יותר מהכל, ויש כאילו כאפות, ושיט הפנס, וכאילו כאילו קורים מלא דברים, אבל עדיין אם הסנטר שלי חזק ומחוזק מהמקום הזה שתכף נדבר על זה, שזה עבודה יומיומית, אז יש לי יכולת להסתכל על החיים ולהסתכל על מה שקורה לי בצורה אולי קצת יותר גם אחראית וגם מיטבית. זה היה אחלה נאום מעלית, ולשמחתי המעלית שלנו הולכת לעלות לגורד שחקים, יש לנו יאללה, חצי שעה אני, במעלית הזאתי. אז אנחנו בעצם מדברים על הנהגת החיים. מה זה בשבילך להיות מנהיגה של חייך? אז והאם כל אחת יכולה? כל אחד יכול. כן, אני חושבת שיש משהו בהסכמה, אוקיי? בהסכמה שלי, לא להיות קורבן של הנסיבות, אלא שוב, להיות זאת שבעצם כאילו מנהלת את החיים שלה, אוקיי? עכשיו, זה שאני מנהלת את החיים שלי, זה לא אומר שלא קורים, מה שנקרא, שהנסיבות לא פוגשות אותי, חיים אוקיי? קורים. מחלות, מוות, מלחמות, טילים, אוקיי? מלא דברים. ואני צריכה להתמודד איתם. אבל ברגע שאני מסכימה לא להיות קורבן ולהאשים את העולם, הייתה מלחמה ולכן, שנקרא כאילו הקליניקה שלי לא עבדה, אוקיי? למשל. אמ, כאילו כן, הייתה מלחמה, הקליניקה שלי הייתה סגורה, ואני יכולה להיות כאילו קורבן ולחכות שהמדינה תפצה אותי ולהתלונן ולקטר ולרטון, ואני יכולה גם לבוא ולהגיד, אוקיי, זאת הייתה כאילו הסיטואציה, ועכשיו איך אני כאילו מתבוננת עליה, ומה אני עושה איתה, אוקיי? מה אני עושה איתה, מה אני עושה עם עצמי, איך אני כאילו מתייחסת כאילו כאילו למצב, איך אני מתייחסת ללקוחות שלי, איך אני מתייחסת כאילו גם לעצמי, בתוך הסיטואציה הבלתי נסבלת הזאת, אוקיי? שנקראת כאילו החיים. ו... ובכלל, אם אנחנו רגע מתייחסות לנקודה הוורודה ביומן, אז גם זה יושב על ההבנה הזאת שכאילו שהחיים זה מקבץ של דברים טובים ודברים פחות טובים, אוקיי? חיים זה לא, מכלול. זה מכלול, אוקיי? זה כאילו, זה גם דברים טובים וגם דברים פחות טובים, לבן ושחור, והמלאן שזה יוצר איזשהו כאילו אפור, שגרתי, סיזיפי, ובו 50 מקום, גוונים של אפור. 50 גוונים של אפור זה החיים, ואם אני רוצה להנהיג את החיים שלי, אני רוצה לנקד אותם בדברים שעושים לי טוב. ולזה אני קוראת הנקודה, מה שנקרא כאילו הנקודה הוורודה ביומן, אני אראה לך איך זה נראה. רגע. אמ, ואני עושה עם זה, אני עושה עם זה עבודה, ואני בעצם כאילו מלמדת, כאילו אנשים לקחת אחריות על המקום הזה ולנקד, אוקיי? שנקרא, רגע, אני אשים לי פה את הלב הזה.
בכלל אצלך ורוד זה state of mind שמלווה אותך בתפיסת עולם. נכון. רוצה שנדבר על הוורוד רגע? אני אספר לך, יש לי בשמחה, סיפור. כן, כי זה, יש שם קטע, יש אז שם אמירה מאוד אופטימית. נכון, ואת יודעת, הסיפור של הוורוד, זה שאני קודם כל אני לא בן אדם של ורוד, אוקיי? כאילו, הארון שלי תמיד היה לבן, שחור, ג'ינס. כן, אני אספר לך סוד, שחור זה היה כשהשמנתי, לבן היה כשרזיתי, אוקיי? זה סוד כאילו היה טעים. שמוכר להרבה מאוד נשים. להרבה מאוד כאילו נשים, ובאמת כאילו שחור לבן, זה כאילו היה העניין. ובאיזשהו שלב כאילו בחיים, יחסית מאוחר, בגיל 40 ומשהו, התחלתי לרוץ. ואת יודעת, והיו לי בגדי ספורט, ומן הסתם בגדי הספורט שלי היו שחורים. ויום אחד הלכתי כאילו לאיזושהי כאילו חנות ספורט, והיה שם מבצע של חזיות ספורט, כאילו גוזיות ספורט כאלה, כן. 3 ב-100. מהמם. ולקחתי חזייה, מה שנקרא גוזיית ספורט לבנה, לקחתי גוזיית ספורט שחורה, ושאלתי את המוכרת, מה את אומרת, שאני אקח עוד לבנה או עוד שחורה? אז היא אמרת לי, למה ככה? למה לא משהו צבעוני? ומראה לי מה שנקרא חזייה בוורוד פוקסיה. אני אומרת לה, עזבי, זה כאילו, אני לא בקטע של צבעוני. ואז היא אומרת לי את הדבר הבא, שימי את החזייה הוורודה, תצאי מחר לרוץ, ואת תראי שאת תרוצי כמו איילה. וואו. וואו. אמרתי, אוקיי, יאללה, זורמת איתך, אוקיי? כאילו, גם מבצע 3 ב-100, גם במילא כאילו חזייה זה מתחת כאילו לבגדי הספורט, אף אחד לא באמת רואה איך שאני לובשת חזייה ורודה, יאללה. מה שנקרא, באת לקנות חזייה וקיבלת מנטורשיפ לחיים. וחבל לך, אוקיי? ממש. עכשיו, למחרת לבשתי את הגוזייה הוורודה מתחת לזה. תוך זה שלובשת את החזייה הוורודה, אני מגחכת לעצמי, אוקיי? עם הדבר הזה, ואני רצה כמו איילה. אוקיי? כמו איילה. ממש היה משהו בזה שנתן לי איזשהו תדר אנרגטי. נבואה של שמגשימה את עצמה עם תדר כן, ורוד. וגם יודעת, כאילו שמחה, וגם כלילות, וגם, את יודעת, עוד פעם, זה לא איזה משהו, את יודעת, היא אמרה לי את זה, אוקיי, כאילו, את יודעת, המוכרת כאילו בחנות. זה לא איזה עכשיו פרופסור במכון ויצמן. אבל היא כאילו אמרה לי את זה, וזרמתי איתה, והסכמתי, ושמתי את החזייה, אז אמרתי, אוקיי, היום, כאילו, אני רצה בקלילות, ורצתי בקלילות. אני חושבת שהמילה הכי חשובה שאמרת פה, מלבד אותנטיות, אמרת הרבה מילים חשובות, זה הנושא של הסכמה. נכון, נכון, הסכמה פה עושה הבדל מאוד דרמטי. נכון. והסכמה, ואני הסכמה חייבת להיות להגיד, ב-well-being, להיות במקום טוב, תקשיבי, לצאת מקורבנות. זה מטורף כמה שאת אומרת עכשיו, כי אני יכולה להגיד לך שאחד הדברים הכי משמעותיים שקורים אצלי בקליניקה, ובזה אני יכולה, מה שנקרא, גם לעשות הבחנה לא מדעית, אבל בין גברים לנשים, שגבר בא אליי לקליניקה, ויש לו איזשהו עניין, ואנחנו כאילו מדברים על זה, ומה שנקרא, כי כאילו כל הסשן פה הוא מאוד מאוד פרקטי של דברים שצריך לעשות. הוא יוצא ממני, הוא עושה את מה שאני אומרת לו, וב-98% מהמקרים הוא מצליח. אני חייבת אותי, להתערב כן. ולהגיד שיש לך את ההשפעה הזאת על אנשים. יש לך, את קוראים לך עידית תמיר ויש לך השפעה מתמירה. אני לא אומרת את זה בשביל ההתחכמות או בשביל השנינות, יש לך השפעה של לראות את האנשים, לשים עליהם ספוטלייט ולגרום להם להיות מיטביים. זה משהו מאוד אישיותי אצלם. אמ, ואני רק אוסיף לזה, קודם כל תודה, ואני רק אוסיף לזה שזה באמת כאילו מתנה שזכיתי בה, והדרך שבה אני עושה את זה, זה באמצעות כאילו הספוטלייט הזה שאני שמה, וואלה, מה שנקרא כאילו על הצד שמולי, אוקיי? זה לא אני, אוקיי? אני פה רק עם הפנס ועם המראה, כדי להראות לך שאת יכולה. כי הכל נמצא אצלך. וברגע שאת מסכימה, עוד פעם, להבין שזה אצלך, משהו כאילו, קסם קורה. את יודעת, אני אתן לך דוגמה, הייתה אצלי השבוע, כאילו מישהי בשיחה, ודיברנו על, והיא אמרה לי, תקשיבי, אני כאילו, הבעיה שלי, זה שאין לי ביטחון עצמי. אין לי ביטחון עצמי, ואני כל הזמן מסתובבת בעולם עם תסמונת המתחזה. ומספרת לי כאילו מה היא, אוקיי, יש לה כאילו תואר שני, יש לה כאילו סטארט-אפ, היא כבר עשתה כאילו אקזיט אחד, היא עכשיו, את יודעת, היא עצמאית, היא בחורה סופר מוצלחת ומוכשרת, מסתובבת בעולם עם חוסר ביטחון עצמי, אין לה, אוקיי? אין לה ביטחון עצמי. ו, והיא באה כדי לעשות כאילו עבודה, ואמרתי לה, תקשיבי, הדבר הראשון שאני מבקשת ממך, זה להסכים להגיד, לא, אין לי ביטחון עצמי, אלא
אני רוצה לחזק את הביטחון העצמי שלי, כן, אוקיי? זה ההסכמה הזאת, כי ברגע שאת אומרת אין לי ביטחון עצמי, אז אין לך ביטחון עצמי, זה מה שאת כן, מאמינה. כן. אבל יש לך זה שדר ביטחון, למוח, נכון. בדיוק, זה שדר למוח. עכשיו, ברגע שאני מבינה שיש לי ביטחון, אבל אוקיי, הוא כרגע רופס, הוא כרגע חלש, הוא לא מספיק, אני רוצה לחזק אותו, מהמם. את יודעת, כאילו גם אני הולכת, את יודעת, כאילו למכון כושר, ואני עושה כאילו פלנק, אז אני צריכה כל הזמן לעשות את זה כדי לחזק את שרירי הבטן שלי. זה לא יקרה בפעם אחת. אני צריכה לעשות את זה פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואני חייבת להסכים, אוקיי? להבין שאין פה הוקוס פוקוס, זה לא קורה. אין ניסים בדבר הזה. דיברת על תסמונת מתחזה, והדבר המעניין הוא שעל פי המחקר אין הבדל בין גברים לנשים בתסמונת הזאת, היא תופסת את כולם. נכון, עכשיו, אני לא מזמן נחשפתי לאיזשהו פודקאסט של איזשהו מנכ"ל שסיפר ששנים הוא סבל מתסמונת המתחזה, ולמעשה התסמונת הזאת היא כל פעם קידמה אותו, כל פעם הוא פחד שיגלו, אז הוא כביכול נבעט כלפי מעלה. איזה שרירים מנהיגותיים אנחנו צריכים לחזק באמת בשביל להנהיג את עצמנו בצורה אני חושבת שהדבר חומלת? הראשון, הדבר הראשון, בעיניי זה שריר הלב, אוקיי? שריר הכי חזק. זה השריר שהוא בעיניי הכי חשוב, והוא מפעיל את הפועל את יודעת, הוא בעצם אין, זה כאילו השריר שממנו יוצאת את יודעת, אליו נכנס כאילו מה שנקרא כאילו החמצן, כאילו עובר דרכו ויוצא, וכאילו ואחראי על הפליטה, אוקיי? של דו תחמוצת הפחמן, והמקום הזה של כאילו להבין שאני מכניסה מה אני מכניסה פנימה לתוך הגוף שלי, לתוך הסביבה שלי, לתוך המיינד שלי, ומה אני מוציאה החוצה. וברגע שאני מחזקת את שריר הלב, ואני מקשיבה לו, אוקיי? עכשיו, כדי להקשיב לו, אפרופו, אם אנחנו עכשיו רגע צריכות להרחיב את השרירים שאני כאילו מחזקת, אנחנו חיות בעולם של אין סוף רעשים סביבתיים, הסחות. מהרשתות, מהחברה, מהציפיות, מהסמלי סטטוס, ממה שאומרים, ממה יגידו, והמון פעמים אנחנו כל כך רגילות להקשיב למה שקורה בחוץ, שאנחנו לא שומעות את מה שקורה לנו בתוך הלב, לא ומה אני מקשיבות. רוצה, ומה אני רוצה, ומה אני יודעת, ומה אני מרגישה, כי אני כל כך עסוקה בלהקשיב למה את רוצה. והשריר אני, השני, זאת אומרת, אני רוצה לעצור אותך פה ולהגיד שאנחנו לא מיומנים בהקשבה. הקשבה היא אחד הדברים הכי טבעיים שהכי צריך ללמד. אנחנו נכון, יודעים לשמוע ולהקשיב זה דברים שונים. נכון, אף אחד לא מלמד אותנו מהי הקשבה, מהי הקשבה אמפתית, איך אני מול עצמי כשאני בקשב לעצמי, איך אני מול העולם, מול הבן זוג, מול הילדים, מול העובדים, מול כולם. נכון, אז וזה הקשבה, מתחיל בהקשבה שלך לעצמך, נכון, נכון, אבל אוקיי? כי אני מסתבר חושבת שזה הרבה פחות אינטואיטיבי ממה שהיינו חושבים, הקשבה פנימה. וגם אמרת, נכון, שום דבר לא נמצא זה גם בחוץ, הכל פחות בפנים. אינטואיטיבי, נכון, זה גם פחות אינטואיטיבי, וגם באמת, הרעשים שמהסביבה הם בווליום מאוד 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 גבוה, נכון. אוקיי? בווליום מאוד מאוד גבוה, ואי אפשר להעלים אותם, אוקיי? הם קיימים, הם שם. ו ו אבל כן אני יכולה, עוד פעם, אם אני עכשיו המנהיגה של חיי ואני לוקחת אחריות על הדבר הזה, אני כן יכולה להנמיך את הווליום שלהם. עכשיו, איך אני מנמיכה את הווליום? אני מגבירה ווליום של הקול הפנימי שלי. איך אני מגבירה ווליום של מה שנקרא, של הלב שלי? אני עושה ספורט, אוקיי? תגידי, כן. גברים יותר טובים בלהקשיב ללב שלהם? כי אני בתחושה שגברים, יש להם את זה יותר בקלות. להיות לא, נאמנים לעצמם, מה שאנחנו קוראות אגואיזם, הם קוראים לזה אותנטיות. אז לגמרי. מה את אומרת? אני מסכימה איתך לגמרי, אני חושבת שהם יודעים מה הם רוצים, וכן, הם לגמרי קשובים, כאילו, הם הרבה יותר קשובים לעצמם מאשר לזה. אנחנו, מעצם היותנו נשים, ועם המולטיטאסקינג הזה של השילוב, של בין, שאנחנו רוצות להיות, כאילו, הכי טובות בהכל, אנחנו רוצות קריירה, בדיוק, אנחנו רוצות בדיוק, להצליח, ואנחנו רוצות בדיוק. להיות אימהות, ואנחנו רוצות להיות חברות, ואנחנו רוצות להיות נשים, ואנחנו רוצות, אוקיי, אנחנו כאילו רוצות כל כך הרבה דברים, ו, ו, ויש פה המון כאילו מאבקים וקונפליקטים וריצוי, אוקיי? יש ריצוי.
כי אני עובדת, ויש לי כאילו לקוחות, או ספקים, או בוס, או לקוחות, או לא משנה כאילו מה שיש לי בעולם הזה, ויש לי ילדים, ויש לי בעל, ויש לי את כל הדברים האלה, ובתוך כל הג'ינגול הזה, אני צריכה למצוא את הסנטר שלי, אז ואת מה הנוסחה נכון שלך היא מריצוי לריצה ודרך הספורט להתחבר? להתחבר. כן, אני חושבת שיש משהו, עוד פעם, בלהסכים. להבין שאם אני עושה ספורט, אבל לא ממקום של לשרוף קלוריות, או מהפן, נקרא לזה רגע הספורטיבי, אלא אני עושה ספורט כדי להאיץ דופק. וכשאני מאיצה דופק, אני מקשיבה לו, אוקיי? אני מקשיבה לדופק שלי. זה מעניין. איזשהו רגע, סוג של מדיטטיבי כזה, שאני שומעת את הלב שלי דופק, ואני מקשיבה. עכשיו, זה הרגע שבו אני נותנת למחשבות שלי לבוא אליי, כי אני באיזשהו וגם מאוד סוג. עוצמתי. כל מי שאי פעם שמע את המוניטור של העובר ושמע את דפיקות הלב יודעת שזה סאונד ממכר. נכון, ואיזה מרגש זה, ותחשבי כמה אנחנו לא קשובות ללב של עצמנו, לדופק הזה. מתי פעם אחרונה שמתי יד על הלב והרגשת את הלב שלך? עכשיו, אם אני תשימי אתמול עכשיו, הרגשתי שימי, את שימי, הדופק, שימי, הייתה לי סדנה, הדופק שימי, שלי עלה. שימי, שימי רגע יד על הלב, שימי רגע יד על הלב, אוקיי? המקום הזה שאני שמה יד על הלב שלי, קודם כל זה, גם אני מקשיבה מרגיע. וגם אני שומעת, וגם אני מתחברת, וגם יש פה המון, אהבה שאני מקבלת מהלב שלי ומחזירה לו בחזרה ממני. חזק. מאוד, מאוד. אני רוצה שנייה לקחת אותך לילדות. את הרגשת בתור ילדה מנהיגה, סוחפת, שהולכים אחרייך, או שזה פתאום בא לך באמצע החיים בצורה אמ, לא אז מודעת? אני אגיד לך, ההורים שלי שניהם אנשי צבא, ומתוקף, מה שנקרא, מתוקף תפקידם כאילו בצבא, אז עברנו בכל מיני, מה שנקרא, מקומות, בסיסי? כן, מקומות כאילו בארץ, וגם אחר כך אפילו בגיל 14 נסענו, אבא שלי התמנה להיות נספח צה"ל במקסיקו, ונסענו עד, מה שנקרא, מעבר לאוקיינוס, ו... ובכל מקום כזה שהייתי צריכה להגיע לבית ספר חדש, לכיתה חדשה, לילדים חדשים, הייתי צריכה שוב למצוא את עצמי ואת המקום שלי. אמ, וזה לא היה פשוט, אוקיי? זה לא היה פשוט, כי בכל מקום את יודעת, כבר יש כאילו מבנה אורגני של כאילו של כיתה וחבורות ומלכות הכיתה ומה שקורה שם. ואני, היום אני יודעת שזכיתי, אז לא כל כך הרגשתי שזכיתי, אבל הגובה שלי הוא 1.76 מטר, ואני בגובה הזה מגיל 10 בערך, אוקיי? עכשיו, וואו. ילדה בת 10 שהיא 1.76 מטר, זו תופעה לא רגילה, לא נורמלית, זה וגם בולטות קשה. בולטות קשה, אוקיי? הבנים הם בגובה כלום, הבנות הן בגובה כלום ורבע, יותר גבוהה מהמורות, בואי. כן, ואני בגובה של המורות. ו... והבולטות הזאת, כאילו, זה גם אני זוכרת שהייתי הולכת עם, כאילו, עם גב כפוף, כאילו, אל תשימו לב אליי, אבל כן, אי אפשר היה שלא לשים לב. כן. ואני חושבת שבזכות הדבר הזה, שאי אפשר היה לא לשים לב אליי, אז פשוט הייתי שם ולקחתי את המקום. לקחתי את המקום, עכשיו אנחנו מדברות על מנהיגות אותנטית, זה בא ממקום אורגני, אוקיי? זאת אומרת, כשאני הלכתי אה, לבחירות למועצת תלמידים למשל, וזה באמת היו לי רעיונות לשיפור של הבית ספר, אוקיי? זה בא מהמקום הזה, זה לא שרציתי עכשיו את התפקיד, אוקיי? זה לא היה מהמקום הזה של הכבוד או של האגו, באמת היו לי רעיונות כאילו לשיפור, ואז בחרו אותי למועצת תלמידים בכיתה, ואז, טוב, מה שנקרא, מן הסתם, כאילו התגלגלתי ונהייתי יושבת ראש מועצת תלמידים של בית ספר, ואני מניחה שזה סוג של, כאילו, של מנהיגה כאילו מלידה. אני ותראי מעדיפה, תראי שזה בעצם מלווה אותך הרצון לשיפור. שזה בעצם איזושהי תמה בחיים שלך, שבכל דבר את משפרת, את מקסימייזרית, משפרת well-being, משפרת איכות חיים, את משפרת צריכת תרבות במועדון שלך, שעוד מעט תרחיבי וואו, אליו. תסבירי קצת על העניין של הנקודה הוורודה. הוצאת ספר בעניין של ה-well-being, הוצאת קלפים, זה הכל סביב נרטיב של שיפור עצמי. נכון, ואני רק, כאילו, מה שנקרא, כאילו, אני אוסיף על זה, כי אם אני רגע אגיד מאיפה זה התחיל, אז כשהייתי ילדה, קוראים לי עידית, אוקיי? עכשיו, עידית, המשמעות של זה כאילו אדמה טובה, זה השופרא דה שופרא, ו, נכון. ואני זוכרת בתור ילדה, יש לי אח שצעיר ממני ב10 שנים, אני הייתי בת יחידה כמעט 10 שנים, ומה שליווה אותי תמיד זה
יודעת, ההורים שלי שאומרים לי, את הכי טובה, את צריכה להיות הכי טובה, את חייבת להצטיין. זה השם שלך. יש לך פוטנציאל, את השופרה דה שופרה, שזה כאילו, וואו, בול. איזה קושי, אוקיי? איזה קושי. ו, ו, וכל הזמן רציתי להיות יותר טובה. עכשיו, את תמיד יכולה להיות יותר, אוקיי? אם את רוצה כאילו להשתפר, את תמיד יכולה להשתפר. ואין לזה סוף ואין לזה גבול. ואז מה שקורה, שאת כאילו הולכת כל הזמן על המקום הזה שאת רוצה כאילו לשפר, את נמצאת גם במקביל כל הזמן באיזושהי אווירה של תסכול, כי את אף פעם לא מגיעה למקום שבו את מרוצה, מאיפה שאת נמצאת היום. והמהפך שלי קרה כשהבנתי שאני משתפרת כשאני מקבלת את עצמי כמו שאני, את אוקיי? יודעת, טוני רובינס קורא לתכונה הזאתי קנאי, אבל לא קנאי מלשון קנאה, אלא ראשי תיבות C-A-N-E-I, constant and never ending improvement. אנחנו ממש, כל הזמן בשיפור מתמיד. עכשיו זה נכון. קצת לפעמים מרגיש כמו להיות על על ה... הגלגל, עוברים מה זה להשתפר, כן. להשתפר, להשתפר. אז עוד פעם, אז אני מרגישה, אני אישית קנאית, אני קנאי, אז אני אבל הייתי כזאת, אני לא כזאת עכשיו, את יודעת? כן, אני כל הזמן, את יודעת, אני רוצה להתפתח, ואני רוצה עוד, ויש לי ולשפר. כאן תיאבון אבל ורעב, אצלך זה גם בא בנינוחות ובקלות ובזרימה. כי טוב לי ככה, אוקיי? זאת אומרת, מבחינתי, יש משהו שהגעתי אליו, וזה גם מה שאני מאמנת פה בקליניקה, זה אם אני יודעת להיות נוכחת ברגע, לשים יד על הלב, להקשיב כרגע לפעימות הלב שלי, ולהגיד לעצמי, אוקיי, בחיים הבלתי אפשריים האלה, שאני יכולה מצד אחד לחיות עד 120, ואני יכולה מחר בבוקר, חס וחלילה, את יודעת שמשאית תדרוס אותי, ואני לא יודעת, אוקיי? אני לא יודעת מתי, מה שנקרא, מתי זה נגמר. אם אני רוצה ליהנות, אני צריכה להיות כאילו בכאן ועכשיו, וליהנות רגע, מהרגע, אוקיי? וזאת אומרת, מבחינתי, אם חס וחלילה, עכשיו כאילו בא הגל הגדול ולוקח אותי, ואני נמצאת כרגע, שנקרא, הדבר האחרון שעשיתי בחיים, זה התראיינתי בפודקאסט הזה, וואו, אני בשיא שלי, אוקיי? אני בשיא שלי, כאילו זה הדבר זאת הכי טוב. אמירה מדהימה. לא מכירה הרבה אנשים שיכולים לייצר את האמירה הזאת. ואגיד לך משהו? וזה נרכש. זה אני בטוחה. נרכש. וזה נרכש באמצעות זה שאני מלמדת אותך להיות נוכחת ברגע. ולא משנה אם כרגע את מקפלת כביסה, כרגע את שותה קפה, כרגע את מתקלחת, או כרגע את מדברת עם כאילו חברה בטלפון. לא משנה. אני נוכחת, אני כרגע מדברת איתך, אני רק איתך. אני מקבלת, קשיבות. אני שם, אוקיי? אני שם. תמיד היית כזאת, עידית? לא, כזה, הייתי מה שנקרא הפוך, הייתי גם פה וגם פה וגם פה וגם פה, כאילו רק רוצה להיות כאילו בכל מקום להצליח בכל מקום. אי אפשר. יש משהו, עוד פעם, בהסכמה, להרפות, להיות. עכשיו אני יכולה להיות כאילו רק פה, רק איתך, אבל איזה כיף. אני נהנית, מדהים. אני נהנית. ממש כיף. עכשיו זה לא שאין לי פה מאחורה את כל מה שיש לי בהמשך היום, ברור, אבל כרגע אני איתך. מההיכרות שלנו, אני יודעת שאת מגשימנית סדרתית, חולמת ומגשימה, ואצלך טווחים קצרים. מחליטה, גמרנו. זהו, done, consider it done. ספרי קצת על הסיפור של הנקודה עבודה, סיפרת על הקליניקה ועל הטרנספורמציות שאנשים עושים, ספרי קצת על הנקודה עבודה, על הקהילה המדהימה הזאת. אז אני אגיד לך, יש משהו, אני למדתי טיפול באמצעות אומנויות, והנחיית קבוצות ואימון אישי, והתהליך שאני עושה כאן הוא כעיקרון תהליך קצר מועד, אוקיי? זאת אומרת, את באה, וזה יכול לקחת חודש, חודשיים, 3, 4, ומרגישה הרבה יותר טוב עם עצמך, קיבלת כלים, אוקיי? כן, קיבלת את הכלים ממני. ולצורך העניין, התהליך שלנו הסתיים. אמ, ואת הרבה פעמים, כאילו קרה לי שנשים יצאו מהקליניקה, אמרו, אבל אנחנו רוצות עוד ממך. לא אוקיי, משחררות אותך. אנחנו רוצות עוד ממך. ובהתחלה זה התחיל מזה שממש, את יודעת, הם רצו להיות חברות שלי, כי גם בתוך התהליך אנחנו נפגשות פעם בשבוע, אבל אני מלווה אותך כל השבוע, כי אני רוצה באמת שתראי, שתטמיעי את ההרגלים האלה. וממש רצו להיות חברות שלי. עכשיו אוקיי, את חברה שלי, ועוד אחת חברה שלי, ועוד אחת חברה שלי, באיזשהו שלב, כאילו, הקפסיטי שלי, כאילו, נגמר, כי אני גם החברות שלי זה משהו שאני נוכחת במקום הזה, זה לא כן, סתם חברות להגיד. אצלך זה ערך מאוד, מאוד, רציני, מאוד משמעותי, מאוד מאוד משמעותי, אוקיי? חברות שלי לצד המשפחה שהיא נוכחת אצלך, חברות זה ככה באותו, כמעט אולי באותו level. כן, אוקיי? חברות אצלי זה כמו משפחה.
וזה קרוב ללב, וזה חברות, זה מדהים, אוקיי? ואז אוקיי, אבל עדיין אני לא יכולה להכניס לך, מה שנקרא, למעגל הכי קרוב שלי, אבל עדיין אני אוהבת אותך, ועדיין אני רוצה שתבואי, ועדיין אני רוצה להמשיך לגעת לך כאילו בציפור הנפש, ולוודא שאת זוכרת להיות כאילו בהקשבה הזאת ללב, ובכל הדברים שאת לימדתי אותך כאילו לעשות. ואז אמרתי, אוקיי, אני אזמין אליי הביתה. אני מאוד אוהבת לארח. אני אזמין אליי הביתה את הבנות שהיו פה כאילו בתהליך. אמרתי, אוקיי, נזמין אותה הביתה, אבל מה? אוקיי, אז נתחבק, נשתה קפה, ומה? נשתה כאילו יין, אבל אחרי זה מה, כאילו, מה נעשה? על מה נדבר? מה התוכן? ואז התחלתי להזמין גם חברות שלי, שיש להן סיפור, או מסר, או מה שנקרא, את יודעת, כאילו, במילה המכובסת, כאילו, השראה. ואמרתי להם, כאילו, בואו. וממש יצרתי מין מפגש כזה בין מישהי שמדברת ומספרת ומביאה את הסיפור שלה, את המסר שלה, לא יודעת, את הפאנץ' שלה, ובנות שבאות גם להקשיב לסיפור, וגם להיות ביחד, וגם למצוא חברות, כי המון נשים בגיל שלנו אה, נמצאות עוד במצב בדידות. או בבדידות, או במצב שהן רוצות לרענן את החברות, נכון, ולהכניס יש גם מין מחשבה כזאת שקשה לעשות חברות בגיל מבוגר, אני אישית לא מצליחה להבין למה אנשים חושבים ככה. כי יש המון אנשים, ענת, שהם פחות חשופים. את יודעת, הם קמים בבוקר, הם הולכים לעבודה שהם עובדים שם כבר, מה שנקרא, לא מעט שנים, אז הן מכירות את כן. כל מי שנמצא שם, חוזרות הביתה, יש להם את אותו בעל בבוקר. לחיי השגרה. כן, לחיי השגרה, לאפור הזה שדיברנו עליו כאילו קודם. ואם אז אנחנו הנקודה הוורודה היא בעצם, הנקודה הוורודה שלי היא בעצם איזשהו מודלינג של השראה, שאני מזמינה אותך אליי הביתה, שתסמני נקודה ורודה ביומן, תבואי אליי הביתה ביום הזה, ו... ואחר כך פשוט כאילו תעתיקי ותעשי לך עוד נקודות ורודות. אבל זה ממש מפעל תרבות, את מארחת סופרים, את מארחת קולנוענים, נכון, זה אירחת התחיל, אותי. נכון, זה כל פעם נושא אחר, היו לי כאילו באמת אין סוף נשים וסיפורים, והבוק קלאב זה בעצם איזושהי כאילו זרוע צדדית, כאילו, של הנקודה הוורודה, שזה מועדון לנשים שאוהבות מילים וספרים, ואנחנו מזמינות זה התחיל מפעם בחודש, עכשיו זה כבר כאילו פעמיים, שלוש, כאילו בחודש, כמעט פעם בשבוע. אה, מטורף. מזמינה סופרת, בדרך כלל זה סופרת, למרות שהיום בדיוק סגרתי עם סופר, אבל בדרך כלל זה סופרות שבאות לדבר על הספר החדש שלהם, ונשים קוראות את הספר, או יקראו את הספר אחרי המפגש, ואנחנו מדברות או על הספר, או על העלילה, או על הדמויות, או על הסיפור שמאחורי הספר. וזה תמיד נותן כאילו שמחה, זה ממלא את הלב, זה נותן איזשהו תוכן, אני בתור מי שגם באה להיות שגם להקשיב וגם המיין לדבר. איבנט, גם להקשיב וגם לדבר, מה שחוויתי זה קשרים נורא חזקים שנוצרים, המון נכון, פרגון, נכון. המון עזרה הדדית, ובאמת נקודה ורודה ביומן שאפשר היה לשאוף עליה, אפשר להתלבש, לצאת, מ-6 ל-8, כאילו משהו כזה פיין, כי נשים, סלון ספרותי כזה, כי יש מקסים, משהו בנקודה ורודה כזאת, כאילו לבבית, שהיא פותחת את הלב. מאוד, באמת, ונשים באמת באות, פותחת. ונשים באות, והלב שלהן פתוח. אנחנו הלב לקראת שלהן פתוח. סיום, אז עם הלב הפתוח הזה, בואי תגידי מה האני מאמין שלך, שאיתו את רוצה שמי שרואה אותנו יצא. מה אפשר להבין מהפילוסופיית חיים שלך? אני חושבת שהדבר הראשון זה להסכים, להבין שהחיים הם גם וגם, ואני בוחרת שהם יהיו טובים. למה? כדי שיהיה לי טוב יותר. מדהים. וברגע שטוב לי יותר, טוב לכל הסביבה שלי. אוקיי? הטוב שלי הוא לא על חשבון טוב של אף אחד אחר, להפך. אבל ברגע שאני בטוב, טוב לבן זוג שלי, טוב לילדים שלי, טוב לחברות שלי, טוב לכולם. טוב אבל והרבה אני טוב. צריכה להיות כאילו בטוב, להסכים להיות בטוב. ותגידי, איפה אפשר למצוא אותך? איך אפשר להיות איתך בקשר? אז קודם כל אני פעילה מאוד כאילו ברשתות, אוקיי? אני מאוד חזקה, כאילו אני כותבת, אוקיי? אני כותבת הרבה, כותבת יפה, תודה, גם בפייסבוק וגם באינסטגרם. אני נכון? עובדת על אתר, דרך אגב, אפרופו אותנטיות, עד היום כאילו לא היה לי אתר, כי אמרתי לעצמי, כאילו לא צריך אתר, פשוט צלצלו אליי.
אבל אמרו לי שחייבים אתר, אז אני עובדת על זה כבר איזה שנה, אולי זה יהיה פעם, לא יודעת, אני ואת באותה כרגע עוד צורה. אין. כרגע, חשופות בלי אתר. כן. ו... וזהו, והכי קל פשוט לשלוח לי וואטסאפ. אני תמיד עונה, ואני זמינה, ואני ובים, בבית. ממליצה להזמין גם את סט הקלפים שלך, שאני עובדת איתו ביום יום. נכון, כן, יש לי את הקלפים אה, מהממת הקלפים הוורודים האלה של לאהוב, שאני תמיד כל פעם נשלף לי, תשתי מים, זו תמיד התזכורת שלי. ואת יודעת, או ואם אני צריכה להגיד מילה רגע על הקלפים, אז אם לא רוצים כאילו להשיג אותי, יש משהו, מה שנקרא, ריכזתי את כל התורה שלי בתוך הקלפים האלה, שהם כולן, כל אחד מהקלף הוא איזושהי פעולה, פשוטה, זמינה, חינמית, שכל אחד יכול לעשות, ואם את שולפת כאילו קלף, ואת עושה כאילו מה שכתוב שם, את פשוט מרגישה יותר טוב. שיפרת, שיפרת. פשוט מרגישה יותר טוב. הנה, למשל, יצא לי, פשוט הוצאתי עכשיו כאילו קלף, יצא לי תקומי רבע שעה קודם, ותנסי את זה. אני קמה הרבה שעות קודם, הלילה קמתי לפני 4. אז אולי קומי רבע שעה אחר כך אני אקח. אז זה במהדורת קלפים הבאה. אבל אני באמת חייבת להגיד שפיך וליבך שווים, אין תודה, דבר שאת מטיפה לו שלא מתממש אצלך, וזה חלק מהמנהיגות האותנטיות שלך, המנהיגות האותנטית שלך. אז תודה על ההשראה, תודה על ההשראה מעשית, תודה. אני אוהבת אותך, והיה לי היה לי נפלא כיף, עבר לי ככה מהר. לקבל את התורה שלך, את ההשראה שלך. אנחנו שתינו חולקות את משרד החוף בחוף הצוק, בשעות שונות, אני לא אקום ב5 בבוקר לרוץ, אני אגיע אבל ב8, פתוח שם כל היום, פתוח שם כל היום. פתוח כל היום, הים גם חינם, כמו שאמרנו. חינם אז ופתוח, ויש מקום תודה, לכולם. תודה על ההשראה המעשית, ואני הייתי ענת רון, בשרשרת מנהיגות, בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, סיפור 555. תודה רבה. בכיף. תודה, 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 תודה. נהניתי. גם אני.